你在哪里？你在哪里？אתם יודעים מה זה אנשים? ואיפה אתם בסינית? איפה אתם אנשים יקרים? מה שלומכם כאן? תומר חן רחנה, באתר בונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי שלנו. והיום אנחנו הולכים לעשות ראיון עם רונן מאזור המרכז, שהביא את כל הבית שלו מסין. אז הראיון היה מרחוק בגלל הקורונה ועניינים וזה, אז אין מה לעשות. וגם הוא חזר לפני שסין נסגרה, אבל הכל ייפתח בסוף, גם סין וגם כל העולם. בסוף נחזור לחיים נורמליים. וחברים, עדיין לא התחסנתם, תלכו להתחסן. חברים, אני עם חיסון שני. לאט לאט יוצאים מזה, ונחזור לשגרה. זהו חברים, אז תבינו, תיכנסו, תקשיבו לרונן, תראו איך הוא עשה את זה, ומה הוא הביא, ואת הבית שלו. היה רעיון אומנם מרחוק, אבל מאוד מעניין. ומי שלא מכיר אותי, שמי תומר חן רחנה, מאתר בונים בית, ועם סרטון ראשון שלכם שאתם צופים בו, אז אני ממליץ לכולם להתחבר גם לאתר ולערוץ יוטיוב, כמובן, ללחוץ על הפעמון, לא לשכוח, ולהתחבר לקבוצות הוואטסאפ שלנו הנפלאות. אז תודה רבה לכולכם, ותיהנו אנשים, יש לכם שאלות כמובן בתגובות, אתם מוזמנים, אני וגם רונן נענה עליהם, זהו, שיהיה לכולם אחלה שבוע, הולך להיות גשום, אז תיהנו, ונתחיל, מתחילים! הכל בסדר? כן, מעולה, מה איתך? הכל בסדר. או, תקרא כפולה אני רואה יש לך. כן, כן. יש לך אימום את התרצפתי במים או שלא עשית? לא, לא. רצינו לעשות, אבל החלטנו שאנחנו, שחבל על הכסף, אנחנו פשוט במרכז המדינה. כן, הבנתי. איפה? בפתח תקווה בנית, נכון? כן, כן. הבנתי. מגניב, רונן, אז מתי סיימת? סיימנו בתחילת יולי. הכנסנו בתחילת יולי. יש כל מיני דברים קטנים שעדיין לא סיימנו, אבל 95% סיימנו ונכנסנו. וואלה, יפה, אז הבאת הכל, הכל מסין, נכון? כן, 95% מהדברים זה מסין, הדברים היחידים שהבאנו מארץ זה באמת דברים של, כאילו, שלא מצאנו מסין, או דברים שבאמת בלתי אפשרי להביא מסין, אבל את רוב הדברים הבאנו מסין. איך היה התהליך? התהליך התחיל בחששות מאוד גדולים, יש לציין, לא, פשוט אנחנו לא ידענו מה לעשות, איך לעשות, מה לקנות, איך זה הולך, אבל ברגע שאנחנו ראינו את המחירים בארץ, הבנו שאין לנו ברירה, בשביל כאילו לעמוד בתקציב ההגיוני שיש לבית. איזה בית בנית? מה הגודל שלו? הגודל של הבית הוא 390 מטר. גדול, מאוד. כאילו מתפרס על כאילו מרתף וקומת קרקע. אוקיי, אתה עם הטלפון? נוכל לעשות סיבוב או שלא זה? שאתה עם הלפטופ? כן, כן, אפשר לעשות סיבוב במחשב, כן. מגניב. בוא נראה. זה בעצם המטבח שקנינו בסין. וואי, יפה, מטבח גדול. כן, אשתי פשוט רצתה עץ שורש, זה נקרא פורניר שורש, בארץ זה עלה משהו כמו 2,000 שקל למטר, רק הפורניר עצמו. אוקיי. וכמה יצא לכם המטבח בסין? המטבח, המחיר שלו יצא בסביבות ה-55,000 שקל. וואלה. עד הגודל של 55, ביחד עם ההתקנה, סביבות ה-60 אני מניח. הבנתי, שפה בארץ כמה הצעות קיבלת? בארץ, עוד פעם, על פורניר שורש זה היה כאילו הצעות של 80-90 אלף שקל, אבל אם הייתי לוקח עץ רגיל או עץ מלא או צביעה בתנור, ההפרשים באמת הם לא היו דרסטיים. כלומר, ההפרש היה אולי 10,000 שקל. קנינו פשוט כאילו קלפה חשמלית למשל, שפשוט בארץ היא מאוד יקרה. אוקיי. לדבר הזה, אז באמת זה שווה היה את הכסף. זה חשמלי? כן, כן, יש לזה שלה, עוד לא גמרנו. מתי נכנסתם? יפה, איזה אליפות. מתי נכנסתם לבית? תחילת יולי נכנסנו לבית, ובעצם ממש קנינו את רוב הדברים, זאת אומרת הארונות, יש לנו ארונות קיר, את השולחן המדהים הזה, וואי. שולחן סלון,
לא יודע אם אתה רואה, כן, כן, שולחן רואה. סלון 260, מעץ וואלה. מלא, ואיך שראינו את זה, כאילו אשתי התחרפנה מזה, אמרה, אני רוצה רק את זה. יפה. אז איך היה התהליך? אמרת שנכנסת עם הרבה חששות. כן, בעצם לא ידענו כאילו מה לעשות, עברנו בעצם, בדקנו כאילו כמה חברות, בחרנו פשוט בחברה שאנחנו הכי חושבים שמתאימה לנו, מבחינת החברה עצמה, כן, סגרנו, דיפרנט. כן, סגרנו איתה בחודש אפריל 2019, ותכננו כאילו לטוס ביולי 2019. אוקיי. התחלנו את הבנייה באמצע אפריל 2019, התחילה הבנייה. אוקיי. באנו יחסית מוכנים לסין, למרות שעדיין אני חושב שאני לא באתי מוכן כמו שצריך. עשינו הרבה בדק בארץ, לראות את המחירים בארץ, לראות את ההשוואה בין הדברים, לבדוק את המחירים של כל פריט ופריט, שזה הדבר, למשל, כאילו, לדעתי, הכי חשוב שצריכים לעשות. אוקיי. ובעצם לבדוק באמת שהמחירים הם שווים, לבדוק את המוצרים עצמם, לדעת בדיוק מה אתה רוצה, כמות, עדיין אנחנו לא באנו באמת בצורה מלאה ומוכנה. מול דיפרן בעצם קיבלנו הסבר בדיוק מה אנחנו צריכים, מה אנחנו רוצים, מה כאילו צריכים להביא, מה צריכים לעשות, יש ממש רשימה מפורטת. סגרנו איתם את החוזה, ובעצם תיאמנו בית מלון שכאילו שהזמנו בסין, כולל כאילו כל המועדים, מה יש בכל יום, מה אנחנו הולכים כאילו כל יום לראות ולעשות. טסנו לשבוע וחצי, מיום שני עד יום חמישי של שבוע לאחר מכן, ובעצם כל ההתנהלות מול דיפרנט הייתה עד כאילו שלב הטיסה כמובן, ואז בעצם נפגשנו עם אבישי מדיפרנט שמה בסין במלון, וכל יום בעצם עשינו כאילו משהו אחר. בעצם את האמת אנחנו לא, אנחנו היינו כאילו די הראשונים שאני מכיר, שאני פשוט הכרתי שעשו את התהליך הזה, ואני לא הבנתי כמה כאילו התהליך הזה הוא ממש מטורף. כל התהליך החיים. 10 ימים אינטנסיביים מאוד. 10 ימים הכי כאילו מטורפים שהיו לי בחיים. כן. אין דברים כאלה, מ-8 בבוקר עד 9 בערב כל יום, ומ-9 בערב עד איזה 2-3 בלילה אתה פשוט יושב עם התוכניות, ואתה מחליט מה לקנות ואיך לקנות, ולשנות דברים, ואתה כאילו משנה תוך כדי כמויות וחדרים, ומטורף. יפה. וסגרת את הבית 400 מטר ב10 ימים. כן, כן, אין ספק. אני יכול להגיד לך שחוץ מהאמבטיה של ההורים, שאנחנו לא סגרנו את הריצוף שם בסין, כי אנחנו לא מצאנו, אשתי פשוט ממש שכאילו כל דבר היה חשוב לה, שיהיה הכי יפה, הכי טוב, לא עניין אותה בכלל המחיר, קנינו דברים שלמשל שכאילו מאיטליה, שכאילו מגיעים לסין. וואלה. ריצוף איטלקי, בארץ יש לי פשוט בבית ריצוף איטלקי, שבעצם כאילו מוכרים אותו בסין. וזה לא עניין אותה, כן זול, כן יקר, זה כאילו היה בעטף, כאילו. כמובן שבוא להגיד, המחיר הוא קצת שונה מהארץ בסופו של דבר. ברור, ברור. אז אני יכול להגיד כאילו שלפחות בארץ, שאני כאילו הזמנתי את הריצוף והחיפוי של האמבטת התורים, זה עלה לי משהו כמו 25% מהעלות של כל הריצוף של הבית. מטורף. רק בארץ. מטורף. רגע, בשינוע וכל הדברים הגיעו כמו שצריך, זאת אומרת, דיפרנט מבחינת שירות היו בסדר? כן, מבחינת שירות, כאילו בעצם את רוב הדברים סגרנו שם, כבר סגרנו שם את ההזמנות של 80% מהדברים, כולל הוויכוחים, כאילו התמקחויות בשביל כאילו לקבל את המחיר הכי טוב. כן. בארץ אני סגרתי מול שם את הקטע של האלומיניום והקטע של ארונות, נגרות. כמה הפרש באלומיניום היה לך אגב? בארץ אני קיבלתי סדר גודל של 230 אלף שקל, ושם אני סגרתי ב-110 אלף שקל, כולל הכל. כלומר, עד הבית. וואי, וואי, מטורף. כולל התקנה, כולל הכל. וזה באמת, זה היה הפרש מטורף. זה 110 אלף שקל, זה לא הולך... זה המון, כן. סך הכל אנחנו חסכנו בסביבות 450 אלף שקל.
איזה מדהים. בכל נכון. התהליך. עוד פעם, זה כאילו, עדיין עבודה, אתה יודע, זה לא ש... בסדר, אתה יודע, בחיסכון... 50,000 שקל שאתה עובד עליו. נכון, נכון, ושאתה רוצה לחסוך, דברים לא באים בקלות, אתה צריך להתאמץ, טיפה, אין מה לעשות. אין סוף. חלק מהמחיר במרכאות. נכון. אז בעצם, כאילו, ברגע שחזרנו כאילו לארץ בזמנו, הגיעו הדברים בשתי מכולות, מכולה כאילו ראשונה של 20 פיט, מכולה שנייה של 45 פיט, כאילו מיוחדת בגלל שהיה לנו באמת כמות ענקית, וכל מיני ספיחים אחרי זה שמגיעים לי, דרך כל מיני כאילו לקוחות של דיפרנט שמזמינים. הבנתי, אוקיי. אז השירות שלהם היה אחלה. השירות שלהם היה מדהים, באמת. שם היה לנו כאילו ליווי צמוד גם של המדריך כאילו של אבישי, וגם כאילו מלווה סינית. מהבוקר עד הלילה, כל, כאילו, כאילו, כל ההתנהלות, אפילו שבערב למשל, כאילו פעם אחת הלכנו למסעדה, רצינו לאכול אוכל צמחוני, אתה לא מבין אפילו מה הם רוצים ממך שם, אתה אומר להם, וג'יטריאן, הם לא מבינים אותך. התרשרתי למלווה, עשינית, עברתי לה, תגידי להם, תסבירי להם, כאילו מה אנחנו רוצים. אז השירות היה באמת מדהים. חזרנו לארץ, קיבלנו בעצם את כל התמונות של כל הדברים שהזמנו, וכל הדברים שאנחנו, שראינו, שינינו חלק מהדברים, וכל ההתנהלות של השינוי זה מול המלווה הסינית, השירות היה באמת מדהים. מהרגע להרגע בוואטסאפ, בוויצ'אט, הכל מול הספקים, בצורה די קלה, למרות שהסינים הם לא קלים, כן. אבל בוא נגיד, כאילו הסתדרנו איתם בסדר. 99% מהדברים באמת היו בסדר. מגניב, אז מי שטס לסין צריך להבין שהוא טס לעבודה, זה עבודה. עבודה, זה באמת, אני כאילו... אבל זה שווה את זה, זאת אומרת, החיסכון שחסכת, וואלה, אתה אומר, שווה לי. כן, זה לא כמו בארץ, למשל, שאתה נכנס לחנות עם האישה, למשל, כאילו, לכל האלומיניום, נכנס, בוחר, אומר, וואלה, זה אני רוצה, זה אני רוצה, וכאילו, הפעם הבאה שאתה רואה את זה, זה כבר מותקן לך בתוך הבית. זה כאילו מדידות, ולבחור, וכאילו להחליט, וכל מיני דברים שאתה שולח אליהם, אבל זה שווה את הכסף. כן. בוא נגיד, אני כאילו חושב ש-95% מהאנשים, 400,000 שקל, 450,000 שקל, זה לוקח להם הרבה זמן כאילו להרוויח כזה סכום. נכון, נכון. זה לא סכום קטן. אז בוא נעשה סיבוב קטן בבית, אם אתה יכול ככה, נראה את האלומיניום קצת. אין בעיה. זה בעצם האלומיניום. אוקיי, זה החלונות. זה, כן, כן. זה החלונות. זה בעצם ה... זה דומה לאופיס של כליל, נכון? כאילו... זה דומה לדגם 2200. כן, נכון, נכון. יש, כן. אנחנו פשוט רצינו ידיות, אם אתה רואה את הידיות, כן. רצינו בעצם ידיות שכאילו ננעלות. כן, הרי מזז, כן. ולסגור גם כאילו באמצע. כן. זה דגם גרמני, שבעצם אתה נועל אותו ביחד עם בריחים, יש לו 4 בריחים. שבעצם אתה ממש נועל את הבית. זה לא כמו הקליפסים האלה שיש בחנויות, פחות נוחים. יפה. זה ממש חשוב לנו מבחינת... וכל האלומיניום, זה גם תריסים שמת? כן, גם תריסים. תריסי אור? תריסי אור. וואלה, איזה יופי. שזה כל התריסים עצמם. כאילו בעצם הבית שלנו הוא בנוי כמו כאילו אקווריום, אפשר להגיד. אוקיי. והמפתחים שלנו מאוד מאוד גדולים, אז בארץ המחירים היו ממש אסטרונומיים של כל הויטרינות. אני יכול להגיד לך שכאילו כל ויטרינה כזאת, כאילו כמו שאתה רואה שזה בערך 4.5 מטר, 35,000 שקל בארץ. וואי וואי וואי. שם זה שליש. מטורף. איזה. דלתות עשית בארץ, נכון? דלתות עשיתי בארץ, כן, כן, זה לא זה היה שווה לעשות. לא שווה, זה גם התאמה וזה גם התקנה מסובכת. כן, זה כאילו החיסכון הוא אפסי. כן, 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 לגמרי. לא היה שווה בכלל. וחוץ מזה קנית ארונות, קנית ריצוף. הארון הזה למשל זה ארון מסין. אוקיי. זה ארון זכוכית משי. אני יכול להגיד לך שכאילו ארון כזה אני ראיתי בזדקה סביב ה-35,000 שקל. אוקיי. שם זה עלה משהו כמו... 12,000 שקל כולל, כאילו התקנה כולל הכל, עד הבית. וואלה. כן. איזה יופי. ריצוף גם הבאת, נכון? מבחינתי כאילו הכי מטורף שיש בבית אצלי,
זה בעצם האמבטיה שלנו, של ההורים. אשתי פשוט רצתה ג'קוזי, ואני רציתי את כאילו מקלחון עם הג'טים. וואי, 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 וואי. סאונה גם. איזה פינוק. יש פה סאונה, ג'טים, ג'קוזי, מקלחון. עלה לנו כאילו 3,500 שקל. די, ענק. כן, בארץ זה 17,000 שקל. איזה עזוי. זה למשל הארון של הקוריאן שאנחנו הזמנו. כן. ארון אמבטיה של קוריאן, ביחד עם כאילו מראה, מפיג עדים, בלוטוס, הכל יש פה. גדול. זה מטורף. רגע, בריצוף הבאת גם, נכון? מה? איך הריצוף שלכם בבית? הריצוף, אני אראה לך את הריצוף כאילו אצל החדרים של הילדים, וגם פה, הריצוף בעצם, אנחנו עשינו כאילו 60 על 1.20 מטר בסלון. אוקיי. זה גרנית פורצלן, ובחדרים, בחדרים יש לי ריצוף דמוי, אם אתה רואה דמוי דק, שזה בעצם ריצוף שמיוצר מאיטליה בכלל. אוקיי. Okay. וזה נראה אשכרה עץ. זה כאילו גרנית פורצלן, נראית אשכרה עץ. אתה נוגע בזה ויש לזה את המרקם של העץ. איזה יופי. אתה כאילו לא מאמין שזה עץ. אני כאילו שאלתי אותם 20 פעם. ואיך הסחורה הגיעה כאילו מבחינת הריצוף? אתה בטוח שזה לא עץ? לא, ממש יפה. איך הסחורה הגיעה הריצוף כאילו? הכל היה בצורה טובה. כן, הריצוף הרוז עם כאילו משטחים. אוקיי. בצורה מדהימה. באמת, כמעט ולא נשברו. כלומר, 95% כאילו מהריצוף יצא ממש טוב. אוקיי. 9% אפילו. וכביכול, תכלס, הכל היה ממש ארוז, כאילו, כמו שצריך, במשלוח הראשון, בקונטיינר, כאילו, הראשון הגיע לנו, כאילו, כל הריצופים, וכל מיני, כאילו, דברים של, כאילו, תאורה, למשל. אתה יכול לראות את התאורה הזאת. כן. זה גם רואה? וואלה. כן. טוב, אני הייתי בסין, שמע, מטורף, התאורה זה עניין מטורף. כן. זה מחירים של, לא יודע, שמינית מהארץ. רגע, אני לא שומע אותך, אתה במיוט, יחסת למיוט בטעות? כן, כאילו ההבדל הוא מטורף. כן, ההבדל בתאורה ממש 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 מטורף. הדברים העיקרים זה הרבה כסף. לקחת הצעות של תאורה בארץ לפני שטסת? כן, כן, הלכנו בארץ לראות, אנחנו כאילו בעצם, לפני שאני טסתי, ממש עשיתי כאילו שיעורי בית לכל תחום שאני רציתי לקנות, הלכתי בארץ לראות, רשמתי לי את כל המחירים, קיבלתי גם כאילו הצעות מחיר דרך כל מיני כאילו אתרים סין, כמו למשל כאילו אליבאבא, לגדרות, מעקות, אלומינים אפילו, דקים, כאילו כל דבר היה לי ממש רשום את המחירים. ככה שאני הגעתי לחנות, אני ידעתי האם זה כאילו שווה לקנות או לא שווה לקנות. וואלה. כן, אבל אני יכול להגיד לך שלמשל, כאילו, דרך אליבאבא, גדרות למשל, אז אני ראיתי כאילו, אני אראה לך את הגדר אצלנו, היה לנו פשוט הצעה של משהו כמו כאילו $4,500, 40 מטר גדר, או סליחה, 80 מטר גדר. אוקיי. יש לנו גדרות, הם כאילו חיתוך לייזר, אם אתה רואה אותם. כן, אני רואה. ובמעקות זכוכית, בעצם קיבלתי דרך אליבאבא ב-$4,500, אנחנו באנו לשם, ישבנו איתו כאילו שעתיים, זה גם, אתה יודע, תכלס, שרפנו גם משהו כמו כאילו שעתיים של נסיעה. טיול. כן. כן, בסוף הוא אומר לי, אחרי שעה, הוא אומר לי, שמע, זה כאילו עולה כאילו $9,000. כפול. כפול. וואלה. אני אומר לו, אבל שמע, אבל אתה כאילו שלחת לי הצעת מחיר? הוא אומר לי, לא, זה משהו אחר, זה משהו זה. מזלנו שדיפרנט, הלכו וכאילו בדקו אותו, אמרו לנו, תשמעו, הוא כאילו, הספק הזה, תכלס, הוא כאילו לא אמין. אסור לכם לקחת אותו. אז בסוף אנחנו דרכם מצאנו כאילו מישהו אחר בסביבות ה-$8,000 אמנם, אבל באיכות הרבה יותר טובה. אוקיי. אז יש דברים באמת שאתה יכול כאילו להזמין לבד דרך אליבאבא ודברים באמת, אני כאילו... כן, אבל צריך להכיר, אליבאבא, כן, לגמרי. אבל הם יכולים כאילו
חופשי לעבוד עליך. כשדיפרנט בעצם מכוונים אותך שם גם לספקים הטובים, וגם מכוונים אותך בכלל, כאילו קשה להתנהל בסין בלי מלווה. בטח, וגם יש להם את האחריות, שזה כאילו חלק בלתי נפרד, וזה הדבר הכי חשוב שיש, זה כאילו לא משנה באיזה חברה אתם בוחרים, הכי חשוב זה האחריות, הליווי אחרי. אם נגיד כאילו מגיע משהו שהוא לא טוב, מחליפים, כן, מחליפים, שבו מחליפים לך, וזה באמת הכי חשוב, כי זה כאילו עוגמת נפש הכי גדולה שיש. אם אתה פתאום כאילו נתקע עם איזה מוצר יקר שאכלת אותה ואתה רואה שהוא שבור לך, אפילו אחרי חודשיים, והם באים ומחליפים לך את זה ועוזרים לך כאילו בכל ההתנהלות, ומממנים גם את כל המשלוח ואת הכל. מגניב. בקיצור, כיף גדול, רונן, אחלה בית אצלך. ואחלה גילה גם. כן, העיקר שתגמר. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אבל אחלה, יופי, אז אתה איתנו בקהילה, תישאר בקהילה, אל תעזוב. נשאר כל הזמן. יופי, יופי. כל הכבוד. אז תודה, רונן, תודה על השיתוף. בכיף, תודה. ביי ביי. ביי.